שלום לכולם, כאן יובל ממדריכי פוטושופ, והיום אני הולך להראות לכם איך לעשות ריבוע שבעצם יהיה בצבע, או כל מיני צורות שיהיו בצבע. נגיד עכשיו אתם רואים יש לי פה רקע לבן, ואני רוצה נגיד שעכשיו יהיה לי נגיד חצי לבן וחצי שחור נגיד, או סתם דוגמה חצי אדום, חצי לבן, או כל מיני צבעים, איזה צבעים שאתם רוצים. אוקיי, אז פה למטה אנחנו יורדים בין הכלים האחרונים, יש לנו מין תיבה כזאת, ריבוע, ובריבוע הזה יש לנו כל מיני צורות, אנחנו יכולים לבחור איזה שאנחנו רוצים, אני אקח את הריבוע בינתיים, ופה למעלה יש לנו, פה למטה סליחה, יש לנו פה את הצבע שאנחנו בוחרים, אתם פשוט בוחרים איזה צבע שאתם רוצים, בואו נעשה נגיד ירוק, ירוק כזה, אפילו יותר... הנה כזה. אז עכשיו אני פשוט לוקח את הכלי הזה, לוחץ עליו, ופשוט מסמן מאיפה אני רוצה, ואז מוזיזים את זה, זה עושה לכם מין ריבוע כזה, עוזבים, ואופה, יש לכם ריבוע. אתם רואים, אז חצי ירוק, חצי לבן, גם זה באיכות ממש טובה. עכשיו בואו נגיד אני רוצה לשנות צבע, או לעשות את זה בואו נגיד בעיגול. אני רוצה קצת ירוק אחר, נלחץ ארוך פה, נשנה את זה לאליפס טול. נלחץ, זה יעשה לנו ליפסה, ואופה, היא בצבע. אז הבנתם, זה לא ממש קשה, עכשיו אני יכול לעשות כל מיני צורות בפנים נגיד, זה יכול להיות ממש מעניין. אפשר לשחק עם זה הרבה, לעשות כל מיני צורות מעניינות. אתם רואים ככה, ואז אפשר נגיד לבוא עם ירוק, יותר ירוק, לעשות אחד חיצוני יותר, להזיז אותו, ואז... אתם יכולים לשחק עם זה, זה לא ממש בעיה, זה אותו צבע נראה לי, כן. אם אתם רוצים לשנות צבע, אתם לוחצים פה פשוט בלייר פה בצד, לוחצים על הצבע, משנים צבע, בואו נשנה נגיד לכחול, אוקיי, נמחוק את זה, אוקיי. אז יש פה כל מיני צורות, יש גם קוסטום צורות, כאילו האחרון, זה צורות שאתם יכולים לבחור פה למעלה, בואו נגיד ניקח, אתם כמובן יכולים להוריד עוד דרך האינטרנט, בואו ניקח את הסמל של, סמל V ניקח, ואני פשוט מסמן, הנה, גדול, וי ענק. זה יפה מאוד, אם אתם רוצים לעשות כל מיני סמלים או משהו, אתם יכולים להוריד כמובן דרך האינטרנט, להוריד את עוד צורות. אז הנה אתם רואים, יש לי פה וי, ויפה. בואו נגיד עכשיו ניקח חץ או מספריים, נעשה מספריים בצבע כזה. נעשה ככה מספריים, ואופה, יש לנו פה מספריים, אתם רואים? זה ממש, פשוט אוהב את הכלי הזה, זה כלי פשוט וקל, כן, אז זהו. אם אני עכשיו נגיד רוצה שכל הרקע יהיה בצבע, אני הולך לריבוע הזה ופשוט מסמן את הכל. זהו, הוא כולו בריבוע. עכשיו נגיד ניקח צבע אחר. הנה פה ניקח את הלבן, נעשה חצי חצי, בערך פה, אופה, חצי לבן חצי זה, בואו ניקח נגיד צבע אחר, כחול כזה, נסמן את זה פה, אופה, הנה אתם רואים חצי חצי, אפשר גם להזיז את זה אם אתם חושבים שטעיתם קצת, להזיז את זה שיעלה עליו, ואופה, הנה, יפה, פשוט וקל. אז זהו, אני חושב, אין פה ממש מה ללמוד, זה פשוט וקל כל הדבר הזה. אז זהו אנשים, תודה רבה שצפיתם, אל תשכחו להביא לי לייק וסאב, ואני אראה אתכם בסרטון הבא, יאללה ביי.